שאני אפתח? כן, התחלתי את ההקלטה, אפשר להתחיל. אוקיי, יופי. טוב, אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לוובינר הזה של מיטל. אנחנו מנסים סך הכל להגיב לאירועים המתגלגלים שכולנו מתמודדים איתם. קודם כל, הנחיות לגבי ההשתתפות במפגש הזה, מכיוון שיש פה די הרבה אנשים, אז אנחנו מבקשים שתשמרו את המיקרופון שלכם במיוט. יש את הכלי של הצ'אט, אנחנו מנטרים את הצ'אט, כך שאם יש לכם שאלות או הערות או משהו לא עובד או לא ברור, אז תשתמשו בצ'אט. אנחנו נגיעו פה כמה מרצים וגם כמה דברים אינטראקטיביים. הדבר הראשון שחשוב לנו להגיד, כאילו, לא להיכנס לפאניקה, באמת מצב קצת מאתגר שאנחנו נמצאים בו היום, אבל סך הכל הטכנולוגיה קיימת, הידע קיים, צריך פשוט לדעת ללמוד להשתמש בכלים ובזמן ובמתודולוגיות הנכונות. אני רוצה להתחיל בעצם את המפגש עם רק שנייה. אני רוצה להתחיל עם בעצם איזשהו סקר, או יותר נכון ננן מילים. אז אם תיגשו לכתובת שאתם רואים במסך כרגע, אתם יכולים לספר מה אתם מרגישים, שוב, לא ביחס למצב העולם או המדינה, אלא במישור המקצועי, מבחינת ההתמודדות שלנו עם הוראה באוניברסיטה, במוסדות השכלה גבוהה כיום. וכמובן, כולם מוזמנים לגשת לכתובת הזאת, zthings.com/ishim, ואתם אמורים לראות שם איזושהי שאלה שאתם יכולים לענות עליה. אני לא בטוחה איך להגיע ל... קודם כל, אני לא שמעת אתכם, אני לא שמעת טוב, לא יודעת למה. שנית, איך מגיעים ללינק הזה? דרך הטלפון הסלולרי, פשוט מקלידים את הכתובת שעל המסך, zthings.com/ishim. אפשר לעלות את זה לצ'אט. כן, אני אעתיק את זה. בדיוק. לצ'אט, ואפשר דרך הצ'אט ללחוץ על הלינק, פשוט... איזה צ'אט? מה זה צ'אט? צ'אט בצד ימין למטה. יש. כן. אוקיי. הבנתי. תכף יעלו ואפשר ללחוץ. בינתיים אפשר, אנחנו ננחה את זה, רק אפשר להיכנס למיוט, להכניס את המצב. אוקיי. אז טוב, אנחנו רואים שכן, מתחילות להצטבר פה תגובות. שעמום, אוקיי, זה מעניין, אנחנו, אולי כדאי אם אני רואה ששעמום ככה מהבהב פה, אז אולי כדאי שנמשיך עם התוכנית של היום, אבל בהחלט יש אתגר מופיע פה באמצע, הרבה אנשים מדווחים על אתגר וסקרנות. אני חושב שאתגר זה דבר שיש לו שתי פנים, זאת אומרת, מצד אחד, זה מפחיד, זה מלחיץ. מצד שני, אני חושב שאנחנו אנשים שאוהבים אתגרים ורואים את זה גם... אז בואו נחזור באמת למצגת שלנו. מישהו שם לא סגר את המיקרופון. סליחה, רגע. Nightmare. They got me down as Ari. Okay. אז זה הכלי שהשתמשנו בו, ונשתמש בו עוד לאינטראקציות בהמשך.
מה אנחנו הולכים לעשות היום? אנחנו נדבר קצת על מה שמיטל מציעה. בועז מרמנשטיין ייתן כמה טיפים. אני מבקש שוב, כל מי שלא מדבר כרגע, לעשות מיוט, כי אחרת כל רעש רקע שיש לכם... I said, this is going to be in English. They said, no. I can't get out of it. הלו? מישהו שם ברקע מדבר, ואנחנו שומעים אתכם כל הזמן. כן, השתקתי, בסדר, אפשר להמשיך. עינת, עשינו... אתה יכול להשתיק את כולם ביחד? כן, אפשר להשתיק את כולם ביחד, במשתקפים. אז כאמור, אפרת ואני נדבר, ואלי, נדבר קצת על מה שמיטל מציעים, ואז בועז ייתן כמה, ככה, איזה שיעור מהיר באיך ליצור וידאו לא רע, איך ליצור שיעור מרחוק. מי שעוד לא רגיל בזה, אני מקווה שמיכל ייתן לנו קצת מהתובנות שלו כמרצה מנוסה באוניברסיטה העברית, עינת תספר על דגמי ההוראה שהם הכינו בלווינסקי, וכאבו ננסה כמה שיותר להשאיר זמן לשאלות ותשובות שלכם. אוקיי, מבחינת ההיצעה של מיטל, אלי, אתה רוצה לעבור על זה או שאני אציג? אני אעבור, כן, איפה? כן. טוב, אז אנחנו, כמו שישי אמר, אנחנו מנסים באמת להגיב תוך כדי תנועה. למי שלא מכיר את מיטל, אני אגיד מילה על זה גם, מיטל זה מרכז ידע לטכנולוגיות למידה, זה גוף בין מוסדי, שכולל בתוכו את 8 האוניברסיטאות או 9 האוניברסיטאות, ועוד לא מעט מכללות ששותפות ביחד לקידום נושא הטכנולוגיות למידה בהשכלה הגבוהה, ובמקרה הספציפי הזה, או במקרה האירועים האחרונים, אנחנו נותנים מענה להמון המון נושאים שעולים, כמו שאתם מכירים את זה מהמוסדות שלכם, אנחנו רואים שיותר ויותר מוסדות זקוקים לעזרה ולסיוע שלנו, ואנחנו כמובן כאן לסייע בהמון תחומים. כשחילקנו את זה לשלושה תחומים מרכזיים, אני אגיד כמה מילים על זה, ואתם תיקחו את זה איתכם למוסדות אחר כך, ותראו במה אתם כן רוצים שתשתמשו במה שכבר קיים, וגם תדעו לקחת את זה בהמשך לנושאים שתוכלו לעזור לנו לפתח יחד. אז הנושא הראשון שמיטל מאפשר את זה, איזשהו סל טכנולוגיות של כלים טכנולוגיים שעוזרים ללמידה. השניים המרכזיים שאנחנו כרגע מטפלים בהם זה יוניקו וזום שהכנסנו לאחרונה עם הסכמים כאלה ואחרים, אבל הרעיון הוא שבסופו של דבר יהיה איזשהו פתרון סינכרוני למוסדות להשכלה גבוהה שיהיה אפשר להשתמש בו, ונוכל לשלב אותו בפעילות הסינכרונית או במערכות המודל שלכם במוסדות. אז יש לנו כרגע את השתיים המרכזיות שהזכרתי, זום ויוניקו. מי שחווה את קצת קשיים ביוניקו בימים האחרונים, אבל אני מאמין שזה יתייצב בהמשך. ועוד מערכות נוספות, כמו קלטורה, סטרימיטה ופנופטו, שיעזרו במעין שידורים של סטרימינג, שידורים חיים. יש צרכים שונים במוסדות, ולכן אנחנו מנסים לחדד את זה לפי הצורך. מה שניסינו עוד לעשות זה להכין איזשהו דף לעזרה ראשונה, של כל הנושאים ולרכז אותם בדף אחד. אנחנו תכף נראה את הדף הזה, או בהמשך נראה את הדף הזה, אפרת תציג אותו. כל הנושאים, גם ההיבטים של סל הטכנולוגיות שהזכרתי קודם, ויש שם מגוון טכנולוגיות שמגבירות אינטראקציה וכאלה שאנחנו משתמשים בהם ביום-יום וכולי, אבל גם שיטות ותהליכים והטמעה, כדוגמת הפדגוגיות השונות והתהליכים שבעצם לוקחים שיעור שהיה פרונטלי והופכים אותו בכיתה והופכים אותו למשהו מקוון, והיום הזה הוא חלק מהעניין הזה, והסל הזה הוא מגוון. אנחנו עושים גם מפגשים, זה כבר המפגש השלישי אני חושב בשבוע האחרון, אתמול היה אחד לגבי התשתיות, ואנחנו מרחיבים את זה למפגשים נוספים שיסייעו למרצים ויסייעו לאנשים שתומכים בתקשור ולמידה מתוקשבת במוסדות, כדי לרכז את זה ביחד ולנסות ביחד לצלוח את האתגרים האלה שכולנו חווים בתקופה הזו. ואני, החלק השני שאני רוצה להציע פה, אבל כמובן לא נפתח אותו עכשיו, אבל תזכרו אותו, שתמיד שאנחנו במיטל, זו קבוצה של 4-5 אנשים, שהיום עובדת על הנושאים האלה, הנושאים המרכזיים,
וככל שתעלו נושאים נוספים ותציגו רעיונות שאתם חושבים שנכון לסייע להשכלה הגבוהה בהם, אנחנו נשמח לנסות ולרכז את זה ולתכלל את זה ולעשות את זה בצורה מרוכזת. הדף שאנחנו רואים כרגע זה הדף שהכנו באתר מיטל. הוא כולל המון המון מידע סביב הנושאים של טכנולוגיות למידה, הטכנולוגיות סינכרוניות, אסינכרוניות, כאלה שמאפשרות למידה שיתופית, למידה לפי מודלים שונים ומגוונים, אז אתם מוזמנים לבקר בדף הזה, ושוב, כמו שאמרתי, כל רעיון שיעלה, אתם מוזמנים לפנות אלינו, יש את אפרת ואישה שעבדו ועמלו על היום הזה, ועוד דוברים נוספים, אפרת ואישה ממיטל, אז אתם מוזמנים גם לפנות אליהם בכל נושא שרלוונטי, ותרצו שנקדם יחד. אז אפשר להמשיך לנושאים הבאים, ותודה. כן. אוקיי, אני רציתי להגיד עוד כמה מילים על האתר. האתר שלנו, אתר שכל הזמן מתגלגל ומתגבש, אז כמו שאלי אמר, אנחנו חילקנו גם לכלים, מידע על כלים כמו הכלי הזה, כמו זום ודומיו, פלטפורמות למפגשים סינכרונים, כלים סינכרונים, כלים שונים שאתם יכולים להשתמש בהם ללמידה מקוונת, יש כאן הרבה מאוד כלים שיתופיים שתכף נראה איך גם משלבים אותם בתוך שיעור של למידה מרחוק, כלים להקלטה של סרטוני מסך, שאתם יכולים לצלם את עצמכם, עושים פעולות שונות במחשב, והופכים את זה לאיזשהו סרטון הסבר קצר, ואנחנו מתחילים גם לעבוד על פדגוגיה ועל הרבה מאוד מידע ואוספים מידע לעקרונות ללמידה מרחוק, ואנחנו עכשיו רוצים ככה בקצרה גם קצת לשתף אתכם בחלק מהמידע הזה בוובינר, אז אני מעבירה לאישה את ההמשך. תודה. אגב, אז אני מבין שהפגישה מוגבלת ל-100 משתתפים, ויש אנשים שרוצים להיכנס ולא יכולים, כולל עינת. אז אני לא יודע אם אנחנו יכולים איכשהו ברקע לעשות משהו. אני בודק את זה, לדעתי זה אמור להיות 300, אבל אני כבר בודק את זה. אוקיי. ואני רואה שיש הרבה מאוד שאלות שעולות בצ'אט במקביל, אנחנו נשתדל לענות עליהן תוך כדי. אני רוצה להתחיל דווקא לפני שעה, דיברתי עם מייקל הליסי מדבלין, והוא אמר לי, אני אומר, להכין שיעור מקוון או מפגש מקוון, זה כמו להכין מסיבה, כן, הוא אמר דינר פארטי, כן? לפני שהאורחים באים, אתה דואג שיהיה לך על השולחן את כל האוכל, את כל מה שאתה צריך, את הצלחות, לבדק שיש מגבת בשירותים והכל, לקבל אנשים בצורה חמה, שירגישו שהם ככה, כאילו, שהם ירגישו בבית, להכין יותר אוכל ממה שאתה צריך, זאת אומרת, להכין יותר פעילויות ממשאבים ממה שאתה צריך, גם אם לא תשתמש זה בסדר, אבל אם יהיה חסר משהו, אז זה לא נעים. כמובן, לתת לאנשים אפשרות לנהל שיחה בינם ובין עצמם, איתך, להתייחס למה שאנשים אומרים, לייצר קשרים בין אחרים, לאו דווקא אתה צריך לדבר כל הזמן, אלא יותר לחבר בין האחרים. ותמיד לתת להם משהו שהם יכולים לקחת הביתה. אני חושב שהאנלוגיה הזאת למסיבה היא נחמדה, ולכן ציטטתי אותה פה. מה שחשוב באמת זה קודם כל לבחור את הפלטפורמה שמתאימה לכם, והייתה שאלה על ההבדלים בין הפלטפורמות השונות. אני חושב ש... דבר ראשון, יש מגבלות של המוסדות, זאת אומרת, אם אתם עובדים מתוך איזשהו מוסד, לרוב המוסד בחר בפלטפורמה מסוימת, אז צריך ככה להסתדר עם מה שיש. מעבר לזה, יש לכל פלטפורמה, יש יכולות שונות מבחינת הכלים שמשולבים בה, יש מבחינת מספר המשתתפים, מבחינת
העלויות וכן הלאה. בדף שאפרת הראתה קודם, והוא זמין מתוך האתר של מיטל, אנחנו ריכזנו את ההבדלים בין הדברים, בין הכלים השונים. אז בוחרים את הכלי הנכון, ואז צריך לבדוק את הכלי, לשלוח את הקישור מראש, לראות להסביר למשתמשים, כמו שבתחילת המפגש הזה, הסברנו לאנשים איך להשתתף במפגש, איך להשתמש בצ'אט, איך להשתמש במיקרופון, וצריך להכין את התכנים שלכם שיתאימו למרחב שבו אנחנו, שאתם עובדים. מה שלדעתי המתכון הוא, הוא קודם כל להתחיל מהפדגוגיה, זאת אומרת, לא לחשוב על מה הכלי ומה התוכן, ואז לחשוב איך אני מתאים את השיעור לכלי, אלא איך להגיד מה אני רוצה שתהיה החוויה הפדגוגית, חוויית הלמידה, ואז לראות איזה כלי מתאים לחוויה הזאת. ואני רואה היום, בזמן האחרון, המון שיחות בכל הרשתות האקדמיות, יש כלים מתאימים לכל דבר שאתם רוצים לעשות, פשוט תבינו מה אתם רוצים לעשות, ואז תשאלו חברים ותחפשו באינטרנט ותמצאו את הכלי המתאים. דבר שני, אחרי שבחרתם את הכלי, באמת צריך להתכונן טוב ולא לחשוב שאתם יכולים, אם אתם רגילים 30 שנה, להיכנס לכיתה ולהתחיל לדבר, זה לא יעבוד פה. זאת אומרת, צריך להתכונן כמו בפעם הראשונה שלימדתם, כן? שזה ודאי לפני הרבה שנים וקשה לזכור את זה, אבל זה המצב שאנחנו נמצאים היום. אז באמת להכין את השיעור ברמה של כל 15 דקות, מה אתם הולכים לעשות, להכין את החומרים, לעשות איזושהי חזרה, להכין את הלומדים, לשלוח מראש הנחיות של איך להתחבר, איך להנחות את הלומדים שינסו את הכלי מראש, להגיד, אנחנו לא הולכים לבלות את ה-10 דקות הראשונות של השיעור ב-אוי, לא עובד לי המיקרופון, לא עובד לי הרמקולים, מי שלא יכול להתחבר ולא בדק את הציוד שלו מראש, אז שיצפה בהקלטה, לדאוג לסביבה המתאימה, זאת אומרת, באמת, לא לשבת עם גב לחלון, להשתמש באוזניות ומיקרופון, כדי שהאודיו יהיה טוב. ומה שחשוב זה גם, באמת, כמה שיותר להפעיל את הלומדים, והנה, נאה דורש, נאה מקיים, אז בואו נראה, למשל, רגע, אנחנו הכנו... רק להגיד כמה מילים, כי התנהלו כאן כמה שאלות בצ'אט על מה זה סינכרוני ואסינכרוני. אז רק ככה אמרנו שאנחנו נכנסים לעולם חדש, אנחנו קודם מכירים את עולם המושגים שלו, אז סינכרוני בעיקרון זה כשאנחנו כמו, כשאנחנו יושבים כמו בשיעור הזה, כולנו ביחד באותו זמן, אבל ממקומות שונים, כל אחד מהבית שלו, מהחדר שלו, אבל כולנו בתוך חדר אחד וירטואלי, אונליין. זה מפגש שיעור מקוון סינכרוני. אסינכרוני זה למידה שהיא גם למידה דיגיטלית, אנחנו מעלים תכנים לרשת או לאתר הקורס, אבל כל סטודנט יכול בזמנו החופשי, חלק מהסטודנטים יכולים לבצע את כל המשימות היום, וחלק יפרסו אותם על פני שבוע שלם. אז ההבדל הוא, זה ההבדל בין סינכרוני לאסינכרוני, ומכאן אנחנו ממשיכים. תודה. אז כן, כמו שאתם אומרים, כמו שאמרתי, חשוב להפעיל את המשתתפים תוך כדי, והנה, תוך כדי שאנחנו מדברים, אז גם אני שואל, סתם כדי לקבל תמונה שלי, מי אנחנו מדברים היום, שאלתי, מה הניסיון שיש לכם בהוראה מקוונת, ואני רואה שלפחות 50% מהמשתתפים במפגש הזה, אף פעם לא ניסו את זה בעבר. וזה אומר שבאמת זה מפחיד, זאת אומרת, זה קשה, זה צריך לדעת ששוב, זה מדיום שונה, כמו שאתם חווים את זה עכשיו, זה לא אותו דבר כמו לשבת בכיתה, אני אפילו לא יודע מול כמה אנשים אני מדבר, אני לא יודע מי האנשים שאני מדבר, ולכן חשוב באמת לאסוף ככה אינפורמציה, ולנהל איזשהו שיח כמה שאפשר עם המשתתפים, ולהכין פעילויות שמתאימות, ולהכין את השיעור לזה, ויש, כמו יש את הכלים לכל מה שרוצים, רק צריך לדעת לעשות את זה. אוקיי, אז בואו רגע נמשיך עכשיו
או שאולי זה הזמן לעבור למצגת של בועז. בועז, אתה מוכן כן, עכשיו? כן, אני אתכם, כן. יפה. אז אני אשחרר את המסע. אתה רוצה שאני רגע אעשה את העלה את השאלה הראשונה שאתה רצית לשאול? כן, שאלה למחשבה. שאלה למחשבה. רק שנייה. אז שאלה למחשבה, האם אתם חושבים שאפשר לעבור להוראה מקוונת בלי לפגוע בלמידה? רק להמשיך לפני שאני עובר למצגת הקצרה, שאני אנסה לגעת קצת במעבר מהכיתה הפרונטלית לכיתה המקוונת, זה כבר טיפ אחד חשוב מאוד, וזה ליצור קשב עוד לפני שאתם מדברים. הקשב שלנו בכיתה הוא תלוי במבנה, יש שם את סטודנטים שיושבים ולומדים את אותו נושא. הכיתה פחות או יותר נקייה מהפרעות יחסית לבית. בבית לא, בבית יש לי המון משיחים, ואני צריך לקנוס את הסטודנטים לתוך הסביבה הווירטואלית ממש, לא המחשבה, התפיסה של הלמידה שאני מנסה לבנות מרחוק, וזאת התחלה מצוינת, לתת להם חומר למחשבה, בזמן שמתחיל השיעור, שהם יתחילו כבר לעבוד עוד לפני שהתחלתי לדבר. אני מנסה לראות את המצגת, אני לא יכול, עכשיו אני יכול. אני שחררתי את השיתוף, אז עכשיו אתה יכול, ואני... כן, אני רק צריך למצוא אותה. רגע, מצאתי, אני רק עבור להתחלה. אני אעשה הגדלה. ואני אקטין את הוידאו. כמו שאמרתי קודם, אני אנסה לגעת בקצרה ממש במעבר מטכנולוגיה אחת לטכנולוגיה שנייה, כי חשוב להבין שבדיוק כמו שהווידאו, הזום, המחשב, הם טכנולוגיות, גם כיתה היא טכנולוגיה. לא מדובר במעבר מהוראה טובה להוראה כלשהי באמצעות איזשהו כלי, אלא מטכנולוגיה א' לטכנולוגיה ב', וכך צריך להסתכל על זה. אם נתרכז רגע במה שאנחנו עושים עכשיו, כמה טיפים לגבי הווידאו, או לגבי השיעור שלי באמצעות וידאו חי, כמו שנעשה כרגע. חשוב מאוד שאני ארכז את המידע שאני רוצה להעביר. אני צריך לקחת בחשבון שהקשב נמוך יותר, ואני רוצה להתמקד בנושא מסוים בכל פעם. אני לא צריך לדבר או להציג פחות מידע, אני רק צריך לחלק אותו נכון. חשוב מאוד למצוא את הכלים שיאפשרו להפעיל את הסטודנטים. אני חושב ששי התייחס לזה קודם, תוך כדי המפגש המקוון. ברור שבמפגש חי, אבל גם מפגש מוקלט. מה אני יכול לעשות כדי שהסטודנט יצטרך רגע לעצור, לחשוב, לעשות משהו? למשל, אני יכול לבקש מהסטודנטים לפתור בעיה שמישהו אחר העלה, ולא להתייחס אליה במקומי. לדוגמה, אני צריך לקחת בחשבון, בתכנון למפגש, את כל מה שאני עושה בשיעור רגיל. מהו עומס הקוגניטיבי הנכון, מה הקשב שאני צפוי לקבל, איך אני מייצר למידה פעילה. אין הבדל. הוראה טובה היא הוראה טובה בכל מקום. רק מילה לגבי עומס קוגניטיבי, צריך לזכור שכמו שקשה למרצים לעבור מטכנולוגיה א' לטכנולוגיה ב', כי הם לא רגילים, גם לסטודנטים זה יכול להיות בעיה, למרות שהם יכולים לעשות את זה מצוין. אבל יש עליהם יותר עומס, הן בגלל שמפעילים טכנולוגיה לא מוכרת, והן בגלל שבמעבר להוראה מקוונת, אני גם מעביר חלק מהאחריות שלי כמורה לתלמיד. הוא צריך לנהל חלק מהשיעור, הוא צריך לנהל חלק מהקשב, הוא צריך לזהות דברים שהוא עושה, ובכיתה הייתי מכוון אותו בצורה פשוטה יותר. משמעות היא גם שאני צריך לדייק במידע שאני מציג. למשל, אם אני בונה טקסט, אני מדבר ויש לי מצגת, אני צריך לראות שאין סתירה בין מה שאני מראה לבין מה שאני אומר. רק כמה דקות קודם לכן, מישהו דיבר על מה יהיה בהמשך במפגש הזה ובמקביל, ישי חיפש איזשהו תוכן וראינו את המצגת שהוא מעלה או חיפושים שהוא עושה באתר. הפעילות הזאת היא פעילות שמושכת תשומת לב ובעצם יוצרת פיצול קשב. אצלי כסטודנט, אני לא יודע על מה להסתכל, וזה דבר שחשוב מאוד להימנע ממנו.
מצד שני, יש לנו ערוצי מידע שאנחנו בדרך כלל לא משתמשים בהם בכיתה. אני יכול להשתמש במקביל בערוץ אודיו, במידע ורבלי שאני מעביר, במידע טקסטואלי שאני מעביר, במידע ויזואלי שאני מעביר במקביל, ואני צריך ללמוד לשחק בין כל הדברים האלו. המודל, אתם בוודאי מכירים, מתבסס על, על התיאוריה של ערוץ הכפול, שבו אנחנו קולטים את, את המידע בזמן השיעור, של מידע טקסטואלי ומידע ויזואלי, ומרכיבים ממנו איזשהו גוף ידע בסופו של תהליך ארוך ומורכב. אבל גם בלי להיכנס לתיאוריה, די ברור שאם אנחנו מייצרים מידע, רזרם אחד של מידע שעוסק בנושא א', ובמקביל במצגת יש לנו משהו אחר שנצטרך אותו בהמשך, או כבר היינו, אנחנו כבר לא צריכים אותו, אנחנו יוצרים את אותו פיצול קשב שמקשה מאוד על, על מה שהסטודנט צריך להפיק ויכול להפיק. רק לשם דוגמה, אם נציג רגע את הגרף המסובך הזה שעוסק בנושאים מאוד מאוד חשובים לנושא שבו אנחנו עוסקים כרגע, הסיכוי שתקראו מה כתוב בו ותבינו הוא קטן מאוד כשאני מדבר על משהו אחר שלא עוסק בכלל בגרף. אני יכול אבל להציג אותו אחרת, לחלק אותו לפיסות קטנות יותר של מידע והתייחס ישירות לנושא שעליו אני רוצה לדבר, כמו למשל חשיבה מסדר נמוך וגבוה בטקסונומיה של בלום, כשהיא מוסבת ללמידה מרחוק ולטכנולוגיות שמופיעות בה. אני יכול אגב להשתמש גם בכלים שיש לי בזום, ולמשל לעשות סימונים ולהגיד עכשיו שימו לב לזה, או לעשות ספוטלייט, אני מדבר על זה או על זה, רגע, למה הספוטלייט לא עלה? כי לא בחרתי אותו. כן, שימו לב לזה או לזה או לזה. הקשב הזה הוא מאוד חשוב כי גם הסטודנטים כמוכם לא רגילים. חשוב מאוד, רגע, אלא אתה יכול לנקות את זה, את התשקושים? הנה, אני מנקה אותם. אני רוצה לגעת במשהו, חלקכם בוודאי כבר ראיתם איפשהו, הקשב של הסטודנטים הוא נמוך. הוא נמוך עוד יותר כשהם רואים וידאו, הוא נמוך עוד יותר כשהם רואים את זה מוקלט. בין היתר מפני שהם יודעים שהם יכולים לראות את זה גם בהמשך. מה הגרף שאתם רואים כאן הוא סיכום של משהו כמו 9 מיליון צפיות של סטודנטים באתר שנקרא אדקס. חלקם אגב למדו לתואר, זה הגרף הירוק או לתעודה כלשהי. ואנחנו רואים פה את המספר החיצוני של סטודנטים שנטשו, כמה דקות לקח להם לנטוש את הוידאו. כמו שאתם שמים לב, המקסימום הוא אי שם בין 6-9 דקות, כלומר, איפשהו בין 6-10 דקות, זה האורך האידיאלי להרצאת וידאו מוקלטת. אלו כל הרצאות מוקלטות. גם אם אנחנו עושים הרצאה ארוכה יותר, וגם אם אנחנו עושים שידור חי, זה משהו שצריך להחזיק כל הזמן בראש. הקשב הוא נמוך. כלומר, עדיף לי לחלק את ההרצאה שלי למקטעים, אפילו מקטעים שלא מופרדים לקבצים שונים, אבל הסטודנט יודע שיכול פה לעצור, לעשות משהו ולהמשיך הלאה. אני אגב יכול להסתמך על ההנחה שהסטודנט יודע לחזור אחורה. אני לא צריך לחזור פעמיים על כל דבר, כמו שאני עושה בכיתה, או 3 או 4, כי מישהו לא הבין, ואני מציג את זה מהיבט אחר, אלא לקחת בחשבון שהסטודנט יודעים גם לחזור וגם לרוץ מהר. חשוב מאוד לזכור תמיד שהווידאו הזה שאני מצלם הוא חלק מקורס שלם, הוא לא עומד בפני עצמו ואני צריך לקשור אותו גם ויזואלית וגם ורבלית למה שהיה קודם ולמה שיהיה אחר כך, כדי שהסטודנט יחוש תוך כדי הוראה שאני גם מתייחס למה שלמדנו קודם וגם יש לו משהו להמשיך משם הלאה. למה זה לא עזז לי? כי אני במה... למה הוא לא זז? דיברנו קודם על למידה פעילה. חשוב מאוד לעשות את מה שישי ניסה לעשות. חשוב מאוד לעשות את מה שהזכרתי קודם, וזה לעשות כל הזמן להכניס את הסטודנטים לתוך השיעור, בשאלות שאני מציג, במטלות שאני נותן להם. למשל, במפגש הזה של הזום, שיש 100 משתתפים, במפגש שזהו שיעור ולא הדרכה, אני יכול לבקש מקבוצת סטודנטים לדון בנושא מסוים. אני עושה מיוט לכל הקבוצה, אני פותח את המיקרופון ל-4-5-6 סטודנטים, אני אומר להם, אוקיי, עכשיו אתם, ביניכם, במשך 5 דקות,
דנים בטקסט שקראנו לפני השיעור, קראתם לפני השיעור, הסטודנטים אחרים רק מקשיבים, נגמרו 5 דקות, אני סוגר את 5 האלו, פותח 5 אחרים, ומבקש ממני להתייחס למה שאמרו 5 הקודמים. אני מפעיל את הסטודנטים. אני יכול כמובן לעשות, כמו שהזכרתי קודם, גם במקרה המצגת מיועדת להציג פנופטו וזום, אבל אני יכול בכלים אלו וגם באחרים לייצר מקטעים, לא רק שיעור מלא. אני יכול לקחת את הקורס שאני מלמד ולבחור רק נושאים, תת נושאים מסוימים שהם יהיו סרטונים קצרים באיזשהו כלי, את יתר החומר הסטודנטים לומדים באתר, ואחת ל-X זמן יש מפגש שהוא בכלל לא שיעור. אנחנו רק דנים במה שהם ראו, קראו, דנו ביניהם וענו על שאלות. כלומר, המפגש יכול להיות מפגש מסוג אחר, הוא לא יהיה 1.5 שעה, הוא יהיה רק 0.5 שעה. יהיו לי 2 כאלו במשך השבוע. כלומר, אני צריך להתאים את השימוש שלי בטכנולוגיות ליתרונות שלהם, ולנסות להימנע ככל אפשר מהחסרונות שלהם. ודי ברור, התצורות הן די ברורות לכל מי שמתחיל לעסוק, אני יכול לעשות רק מרצה שמדבר, כי אין לי חומר להראות, זה בסדר גמור, אין עם זה שום בעיה, רק אני צריך להחזיק את כל המפגש, אני יכול לעשות רק מצגת, בזום למשל, אני יכול לבחור כאחד הריסורסר שלי, או לוח כתיבה, לוח דיגיטלי, או אפילו אייפד, אני יכול לבחור אייפד כלוח כתיבה, ולכתוב עליו, כי יש לי שיעור שעוסק רק בנוסחאות, לא צריך לראות אותי, רק צריך לראות את הנוסחאות, שזה בהחלט פתרון מצוין, אם הוא נכון למה שאני מלמד. וכמובן, השילוב ביניהם, של מרצה ומצגת. אני רוצה להגיד כמה מילים קצרות על מצגת, למרות שאני מניח שאתם מכירים את זה היטב. המצגת מיועדת לסטודנטים, לא למרצה. המרצה כבר יודע את החומר, הוא לא צריך את המצגת. המצגת חשובה כדי שאני אוכל לאגן באופן ויזואלי, את מה שאני מגיש באופן ורבלי באותו רגע. זה יכול להיות טקסט, וזה יכול להיות תמונות, או גרפים, או כל ציון אחר, אבל חשוב מאוד שהוא ישלים את מה שאני אומר. אם המצגת והטקסט שלי, שאני מדבר אותו, הם זהים זה בזבוז. אם המצגת מראה משהו אחר, שלא עליו אני מדבר, אני מיד יוצר פיצול קשב. הסטודנט צריך להחליט, הוא מקשיב לי, הוא מסתכל על המצגת. וברור מיד שזה פתרון לא טוב. הוא לא עוזר ללמידה. אני צריך לקחת בחשבון שככל שהשקף עמוס יותר, יש בו יותר דרישה לעומס, למשאבים קוגניטיביים של הסטודנט, ואני צריך לשקול האם העומס הזה נכון. לא תמיד שקף ריק אותו, לפעמים אני רוצה להשיג עומס מסוים, אבל אם הוא עמוס מדי, אני פוגע בלמידה. אני מאוד ממליץ לא להשתמש באוסף של פונטים. 1, מקסימום 2, לקבוע גדלים ולזכור שכל ייצור שאתם עושים, לומד נותן לו משמעות, אם עברתי מעיצוב א' לעיצוב ב', מבחינתי כלומד, יש לזה סיבה, אבל אני מנסה להסיק מהי. ואם אין לזה סיבה, אלא זה סתם, זה עוד עול קוגניטיבי עליי כלומד, שחבל לי לעשות אותו. משהו שבוודאי כבר נפגשתם בו, מישהו יכול להגיד לי למה התחתון כתוב לא טוב, על העליון כתוב טוב? יש למישהו רעיון? לי יש רעיון. כן. ראשית, זווית הצילום פשוט מסתירה אותך, ואם המטרה בעצם היא לראות שיש מרצה, בתחתון כמעט ולא רואים שיש מרצה. נוסף על כך, זה נראה באופן כללי, סרטון שבו אתה לא רואה את הבן אדם, לא יודע מי הבן אדם, הוא סרטון שבו הבן אדם בעצם לא חשוב. ולכן, אם אתה, אם חשוב לך שהשיעור יהיה, כשאתה כמרצה מופיע, אתה צריך להיות במרכז הפריים, אתה צריך להסביר, אתה צריך לתת את הדוגמאות, ואילו כשאתה רוצה שהחומר פשוט יועבר, ואתה ממש לא משנה, אין שום צורך שאתה תהיה בפריים בכלל. במצב התחתון, אתה במצב ביניים, שאתה כביכול בפריים, אבל לא מספיק בשביל להיות במרכז. קיבלת סמיילי. אני רק יכול לבקש מי שמדבר, שיגיד את השם שלו ומאיפה הוא, כדי שנרגיש קצת יותר שאנחנו מכירים אחד את השני.
אין בעיה, אז אני בני, אני עובד ב, בחוות ברשות למחשוב. כן, בני צדק לגמרי, אני רק רוצה טיפה להרחיב, שימו לב שבתמונה הראשונה אני פשוט הרמתי את המחשב על כמה ספרים כדי שיצלם אותי מגובה העיניים, זה הכל. ואני דאגתי שהאור יהיה עליי ולא על הרקע. אם לא הייתי יושב בכיתה, גם הייתי דואג שהרקע לא יהיה לבן או בהיר, כדי שיהיה עוד יותר כהה. הסטנדרט הוא שהרקע צריך להיות קצת יותר כהה מצבע הפנים של המרצה. ואז למבטיחים צפייה טובה יותר. אם ראיתם למשל את אישה, אישה היא מאוד מואר והרקע שלו כהה. לכן רואים אותו טוב. מי שיושב בחלון בגבו, מן הסתם יצא כצללית. חשוב מאוד לשמור על רווח של 2-3 אצבעות בין הראש וקצה הפריים. כמו שאני מנסה שילי עכשיו, אלא אם זה זז, אני לא רואה את עצמי. וכמובן לדאוג לאודיו. האודיו מאוד מאוד חשוב. בסופו של דבר, מה שעובר לסטודנט זה האודיו. אם המיקרופון שלי לא תקין, אם אני רחוק מדי מהמחשב, או שיש רעשים בסביבה, התוצאה המיידית היא נפילה ברמת הקשב, וביכולת של הסטודנט לאבד את המידע שהוא מקבל במהלך השיעור, ולהפוך אותו לידע. וזה בסופו של דבר מה שאנחנו רוצים, שהסטודנט יהפוך לידע את מה שהוא מקבל תוך כדי. שאלות עד כאן, בפרזנטה הקצרה, קצרה, קצרה מאוד הזאת. אני יכולה לעלות כמה שאלות שככה אספתי מהצ'אט. כן. קודם כל עלתה שאלה שבעצם אני רגיל, אם אני ממיר שיעור בכיתה שיש לי מצגת, אני רגיל לכתוב על הלוח. כן. אז יש כמה כלים שאם אתה יכול לספר עליהם, כן. שיכולים להחליף לי אני, את הלוח של הכיתה. כן, אני יכול לספר, אני לא יכול להראות, כי אני לא ההוסט כן, כאן, כן. אבל אם תחפשו, אם תסתכלו בשיר, תעשו שיתוף מסך, אתם תראו שיש לכם אפשרות לשתף, גם לפתוח whiteboard ולכתוב על המסך, פשוט לכתוב ולצייר. ברור שזה לא נוח לעשות את זה עם העכבר, ועדיף לעשות את זה עם לוח כתיבה דיגיטלי. האופציה השנייה שתראו שם זה לחבר אייפד או אייפון, ובעצם הוא הופך להיות לוח כתיבה שאתם יכולים להשתמש בו. כלומר, מי שיש לו אייפד, אני מניח שזה רק ממערכת הפעלה 10 והלאה, יכול לחבר אותו למפגש הזום ולהשתמש, ויש לו מיד לוח דיגיטלי מאוד נוח לשימוש, יש היום עט שעולה משהו כמו 10 שקלים שאיתו אפשר לכתוב על מסכי מגע, וזה פתרון מצוין למי שיש לו. פתרון נוסף שאפשרי, ראיתי שאלה כזאת שמישהו שאל קודם בצ'אט, באדוונס, אם אתם פותחים את השאר והולכים לאדוונס, יש אפשרות לחבר מצלמה משנית. כלומר, היא לא מחליפה את המצלמה הזאת שאתם רואים אותה, רואים אותי דרכה, אלא מכניסה את המצלמה כסורס של שיתוף המסך. ואז אני יכול לשים מצלמה עילית, ופשוט לכתוב על נייר, כמו שהיה פעם באופק, שאלי עשה באוניברסיטה הפתוחה, וכך עבדו המרצים. אפשר לעשות את זה גם היום. אולי לא הכי אלגנטי, אבל זה עובד מצוין. אני צריך מצלמה שמצלמת למטה את הדפים שלי ולכתוב חופשי. זה בהחלט פתרון אפשרי. אפשר גם להוסיף אולי את פתרונות הוואקום, שאנחנו רואים יותר ויותר ו... כן, הוואקום מצוין, אמרתי, אתה צריך, אם אתה פותח whiteboard ויש לך לוח כתיבה כלשהו, זה הפתרון הכי טוב. בועז וגם כן. אחרים, עולות שאלות בדיון לגבי קורסים שאנחנו רגילים לנהל אותם בצורה סדנאית, בצורה של דיון, שבאמת בכיתה, אם אנחנו עושים סמינר ומנהלים דיון סביב איזשהו טקסט, אין ספק שזאת הוראה הרבה יותר יעילה. עכשיו, איך אנחנו מתרגמים את הדברים האלה למדיום מקוון? מה שאני מציע במדיום המקוון זה, א', מפגשים כאלו ממילא לא גדולים. הם קטנים יחסית. ואם הם גדולים, אני צריך לחלק אותם. וגם בכיתה אני מחלק אותם. אין לי אפשרות לעשות סדנה של 200 איש. במקרה הזה, אתה יכול לפתוח את הטקסט על המסך, וכולם רואים את אותו הטקסט. אתה יכול לבקש שסטודנטים יתייחס אליו. בגרסאות שונות של הזום, למשל, אתה יכול לבנות קבוצות, עד 4 קבוצות בתוך הזום. זה תלוי ברישיון שיש לך. ואז כל קבוצה יכולה לדון בנפרד בטקסט או בטקסט אחר. אני, בתור מרצה, יכול לראות את הדיון בכל אחת מהקבוצות, כלומר להצטרף אליו. ואחרי הדיון יכול אחד מכל קבוצה להציג את תוצאות הדיון לכיתה כולה, כסדנה. ואני יכול כמובן לעשות, אם יש לי 20 או 30 סטודנטים, אני יכול לעשות דיון ממש, שכל אחד מדבר בסדר, לפי
לפי התור, הוא יכול להצביע, יש פה הצבעה בזום, תלוי בי כמרצה איך אני מייצר את זה. מה שחשוב הוא שהכל צריך להיות מאורגן, זאת אומרת, האינטראקציה לא קורית לבד, בוודאי לא בשיעור מקוון. אני צריך לייצר אותה, אני צריך להגיד לסטודנטים מה אני מצפה מהם, ולהטיל משימות. ישי מציג לנו את זה, ואלי יציג לנו את הטקסט הזה, וככה אנחנו נתקדם. ולעשות את זה מראש, ולקחת בחשבון גם אינטרוולים קצרים, כי שוב, רמת הקשב היא קטנה יותר, וצריך לקצר את הזמנים שבהם עובדים לטקסט, לקצר את זמני התגובה, ואם מישהו מתחיל לדבר הרבה, לדעת בעדינות לקצר את זה ולעבור הלאה. כן, ועלו שאלות, איך עושים קבוצות נניח תוך כדי שיעור? אני חושב שאחד המסרים שאני שומע ממך, וגם אני במידה מסוימת, אמרתי, קודם צריך להכין מראש. כן. קשה מאוד לאלתר במדיום הזה. לא לאלתר. קשה להגיד, אוקיי, בעצם בואו נתפצל עכשיו לחמש קבוצות, אלא צריך באמת לתכנן את השיעור טוב מראש, ולהגיד, אוקיי, אנחנו הולכים להתפצל לקבוצות, עם הכלי שאנחנו משתמשים, אם זה זום או יוניקו, הרישיון שלי מאפשר לי להתפצל לתת חדרים, אז יופי, אם לא, אני יכול להכין במודל כמה חדרים בצורה אחרת, זאת אומרת, אפשר תמיד למצוא פתרונות עם טכנולוגיות אחרות, אבל מה שחשוב, שהכל יהיה מוכן מראש. כן, לגמרי. אחרי שהכנת מראש, אתה יכול לאלתר על מה שהכנת. אבל רק על מה שהכנת. לכן, לא לפסול את האלתור, אבל קודם כל להכין מראש את האופציות. אוקיי. בסדר, אני פשוט חייב לנטוש, כי יש לי עוד רגע הדרכה למרצים על זום, אז אני מתנצל שאני לא אוכל להמשיך הלאה. לא, המון תודה לך, אני חושב שמאוד החכם. גם לכם. טוב. אנחנו... אז אני רוצה, ובשכה לכולנו, אלי, להתראות. תודה רבה. תודה רבה. נעבור עכשיו למיכאל. מיכאל ברנדס, אתה איתנו? כן, איתנו. עכשיו אתה שומע אותי? אני שומע אותך, כן. כן, אתה רוצה להציג, אתה רוצה לשתף מסך, כי אנחנו לא רואים אותך. נראה אם אני אצליח לשתף מסך. עכשיו רואים אותך. רואים אותי, עכשיו רואים את המסך שלי. טוב, לא חשוב, אז אני אנסה, רגע, ככה רואים אותי? לא הצגתי אותך אפילו, מיכאל ברנדס מהאוניברסיטה העברית, היוצר, האבא של אחד הברוקים, אני חושב הכי מצליחים גם בארץ, של רביעה מינית, וגם אני חושב שמוביל כל מיני יוזמות של איכות ההוראה באוניברסיטה, אולי תרחיב קצת יותר על עצמך, כי אני לא, אפילו לא התכוונתי טוב להציג אותך. אוקיי, בסדר. אני מרצה במכון למדעי החיים. אני מלמד קורסים שונים, החל מקורסים של שנה א', וכלה באבני פינה, קורסים מתקדמים, ואני מנסה לשלב מגוון של נושאים, מגוון של שיטות, גם בהוראה גם בהוראה בכיתה וגם בהוראת אונליין. אני חושב שהמסר שלנו צריך לדעתי להיות keep it simple, לעשות שזה יהיה כמה שיותר פשוט. אנחנו שמענו עכשיו פה על המון על טכנולוגיה, וזה יהיה מאוד קשה. זאת אומרת, מאוד קשה למרצה, רבים מאיתנו לא מרגישים בנוח לעמוד בפני כיתה, ולעמוד בפני כיתת זום זה עוד יותר מסובך. אני חושב שאנחנו צריכים להקליט את השיעורים ולא לנסות לעשות דברים סינכרונים כהרצאות. חשוב להשתמש באמצעים סינכרונים לתקשורת עם התלמידים, אפשר לעשות עם הזום איזשהו הסבר או לשמור על קשר. אז אני מציע כלים, כמו למשל אפשר להשתמש בוואטסאפ, בפייסבוק, בגוגל דוקס, במודל, ביוטיוב, כל כלים שכולנו יודעים להשתמש בהם, שלא ידרשו מאיתנו עקומת למידה. כי ללמוד ללמד בצורה סינכרונית זה דבר שהוא... שדורש לימוד, זה לא משהו שאנחנו יכולים לעשות מהיום למחר או מהיום לשבוע הבא, זה דבר מורכב. אז לדעתי כדאי להקליט שיעורים, התלמידים גם אוהבים את זה, התלמידים רוצים שיעורים מוקלטים, הם תמיד רוצים שיעורים מוקלטים, גם בלי קשר למצב, ואז הם יכולים לקלוט ללמוד אותם בזמן שלהם, בתנאים שלהם, להריץ את זה מהר, להריץ את זה לאט, להסתכל על זה בשעות. אחד הדברים שגורמים למוטיבציה לתלמידים, זה היכולת שלהם לשלוט בלוח הזמנים שלהם. לשבת, לשמוע, אתם כל אחד מאיתנו יעביר קורס אחד, אבל אם אנחנו צריכים לחשוב על התלמיד שצריך לשמוע 5-6 קורסים ביום, לשמוע אותם בזום,
זה בלתי אפשרי. זאת אומרת, אני חושב שגם שיעור אחד זה בלתי אפשרי. אנחנו נאבד קשב מהר מאוד. לכן, אני חושב שאנחנו צריכים להשתמש בשיעורים מוקלטים, ולנסות להפעיל את התלמידים. בהמון המון צורות, יש המון צורות שאפשר להפעיל תלמידים, אפשר לגרום להם ליצור קבוצות, להכין ביחד סרטונים, מפות חשיבה, להעלות פוסטים משותפים. עכשיו, אחד הכלים שהסתבר לנו שהוא הכלי הכי יעיל והכי נוח לשימוש, הוא דווקא פייסבוק, כי תלמידים נמצאים שם בכל מקרה. אנחנו נותנים להם להעלות פוסטים, להגיב אחד לשני, צריך קצת לשמור שזה יישאר תרבותי, אבל בדרך כלל הם ממש בסדר, וזה צץ אצלהם כל הזמן, זאת אומרת, הלמידה, זה תהליך שנמצא כל הזמן אצלהם, זה מחולק למנות קטנות, עלה פוסט ב-2 לפנות בוקר, ישר אתה מקבל תגובות, ולכן זה, אני חושב, נמצאים מאוד, מאוד יעיל, וגם קבוצות וואטסאפ, אפשר לעשות המון דברים בוואטסאפ, וכולם יודעים להשתמש בזה, זה לא דורש מאף אחד, אפילו את התהליך שעברנו עכשיו עם הזום, עלה, לא עלה, שומעים, לא שומעים, כל אחד יודע להשתמש בוואטסאפ, כל אחד יודע להשתמש בפייסבוק, חלקנו יודעים להשתמש במודל, אבל זה צרה של רוב ימות השנה, וחשוב מאוד להפעיל אותם, חשוב שיהיה להם את הלוח זמנים שלהם, שכל שבוע אנחנו יוצרים איתם קשר, קשר אפשר ליצור איתם שוב, באותם אמצעים, במייל, בוואטסאפ, בפייסבוק, לשלוח להם מיילים דרך המודל, לדבר איתם בטלפון, להשתמש בזום, אני אומר שכן להשתמש בזום, אבל בצורה מאוד מבוקרת, לא להעביר את כל הקורס. מי שיש אשליה, יש אני חושב שבאוניברסיטאות אשליה שאפשר ללמד את הכל דרך הזום. תשכחו מזה, זה לא יעבוד, אין סיכוי. מה שצריך זה שיהיו לנו את הרצאות מוקלטות, כמו שיש כל שנה. לפני שנים לימדתי קורס, היו 300 תלמידים רשומים, 8 באו לכיתה, כל השאר למדו מהיוטיוב, והם היו מרוצים, הם למדו, הם עברו את המבחן יפה, הם נתנו ציונים טובים לקורס, זה דרך שאנחנו צריכים לשמש בה ברוב ימות השנה, ועכשיו זו הזדמנות להטמיע את זה קצת יותר. אז אני אשמח להעלות כלים נוספים, כלים פשוטים, למשל, לא מזמן משרד החינוך שלח סרטון איך לעשות שימוש בוואטסאפ ללמידה, סרטון מצוין, אני אמצא דרך לשתף אותו פה דרך ישי, ואם יש לכם שאלות, אני אשמח. תוכל בבקשה לפרט מדוע זה לא יעבוד לעשות את כל הקורס בזום? שוב, אם אפשר, כל אחד שמדבר, שיציג את עצמו. כן, סליחה, מאיר גולדנברג, מכון לב ירושלים. מרצה. אני חושב שזה מאוד קשה להרשות בזום. זאת אומרת, אתה צריך גם לשלוט בטכנולוגיה, וגם להעביר הרצאה, וגם לעשות כל מיני דברים פה. אני רואה איך אנשים פה, שבחלקם מנוסים, מסתבכים עם זה. עכשיו, יש לך, נגיד, 50 תלמידים, אתה צריך לדאוג של כולם המיקרופון יהיה קבוי, כי אחרת אתה תשמע את הנביחות של הכלב או את הבכי של התינוק. הדברים האלה מאוד מסובכים. ואפילו אם לא תשמע את הדברים האלה, יהיו רעשים. אז אתה יכול לחבוט אותם, אתה יכול להדליק אותם, כיתות קטנות, אפשר לנהל דיון בזום, אפשר לעשות דברים קטנים, אבל להעביר את כל ההרצאה בזום בצורה סינכרונית, לדעתי זה יהיה מאוד קשה למרצה, זה יהיה מאוד קשה לתלמיד. אתה מאבד קשב מאוד מהר, ואתה מרגיש שאתה מאבד אותו. כשאתה מסתכל על הקלטה, אז אתה עוצר, אתה הולך לשתות כוס קפה, אתה הולך לעשות מקלחת, אתה שומע את השאר. אתה יכול להריץ את זה מהר אם הוא מדבר לאט, אתה יכול להריץ לאט ולהריץ שוב. זה הרבה הרבה יותר גמיש מאשר הזום, שהוא מין משהו שמלחיץ גם את המרצה לדעתי, את רוב המרצים זה ילחיץ, וגם את התלמידים. יש כמובן כאלה שעושים את זה טוב, ויש כאלה שמתמחים בזה, אבל בתור כלי כללי לדעתי זה לא יעבור. כן, מה שמאפשר... מאיר, סליחה, מיכאל, אני רוצה לבקש ברשותך לעשות הפסקה קצרה ולחזור אליך, כי עינת צריכה בשתיים להיכנס ללמד, אנחנו רוצים שהיא תציג משהו, אז ניתן לאנשים זמן לחשוב על מה שאמרת, ואז נחזור אליך, בסדר? עינת, אם את רוצה שאני אעלה את השקופית שלך, או שאת רוצה פשוט להציג את האתר ישירות מהמחשב? עינת, את איתנו? עינת? אה,
טוב, אני לא... רגע, איפה עינת? אני פה. כן. כן. עינת. יפה, את רוצה להציג את המסך שלך? כן, כן. כבר, שנייה, אני חוזרת אליכם. אוקיי, יש לי מי... אז רואים אותי? שומעים? אז כן, עינת גיל, ראש היחידה לחדשנות בהוראה במכללת לוינסקי, בבקשה. תודה. אז שלום לכולם, זה די מדהים שיש 100 משתתפים. אז אני רוצה להציג לכם איזשהו מהלך שאנחנו עושים במכללה, כהיערכות לזמן הזה, שבעצם התחלנו אותו עוד קודם, ובנינו בצורה מאוד אינטנסיבית כמה אתר וכמה מדריכים שמראים מודלים של להוראה, מראים מודלים להוראה והיברידית. ההיברידית, האמת היא שכבר פחות רלוונטי. רואים עכשיו את השיתוף מסך שלי? כן. כן, אוקיי. אז כאשר בעצם אנחנו עברנו להוראה מקוונת כבר שבוע שעבר, ואנחנו, כלומר, מה שאני אראה זה לא רק האתר ובו החומרים, שהאתר אגב פתוח לכולם, אתם יכולים להעתיק את הקישור פה, ואפשר גם לשים את הקישור במיטל. אז זה לא רק האתר שבו יש... אנחנו כבר שמנו את הקישור באתר שלנו. מעולה, יופי. אז זה לא רק האתר שיש בו 4 מדריכים, שבעצם 2 מהם היברידים, שזה שילוב, ההיברידי זה שילוב סטודנטים שלומדים מרחוק בשיעור שמתקיים במכללה, פלוס ההוראה מרחוק של שיעור סינכרוני לכיתה מלאה, ויש 2 שהם אחד הוראה סינכרונית ואחד אסינכרונית. אז אני גם נכנס לאחד המדריכים, לדוגמה, זה משהו, המדריכים נבנו על ידי צוות היחידה לחדשנות בהוראה, שאת מנה, מי שהוביל את הפיתוח, זאת דוקטור חווה בן חורין. כל מודל יש לו גם את התקציר שלו, וגם מדריך בגוגל דוק, גם הקשר פדגוגי, גם הקשר טכנו-פדגוגי, עם גם המלצות טכניות, טיפים, הצעות למבנה של המפגש, חלק יותר, חלק פחות. זה למשל במודל הסינכרוני. אם אני אלך רגע אחורה, יש את המודל הסינכרוני, אוקיי. כאשר גם פה מודל ידוע, ויחד עם זה אפשר הרי לעשות שיעורים אסינכרוניים בכל מיני תצורות ורמות. כך שאפשר להשתמש בכלים שונים, כמו שמיכאל הציע, וכלים שיתופיים, לא שיתופיים, במודל, אם זה הפלטפורמה שאתם עובדים. צריך להכין דברים מסוימים מראש, וכולי. אז כל המשאבים האלה הם זמינים למי שרוצה. בנוסף למדריכים האלה, נלך לעמוד הבית שוב, בעצם אנחנו פצנו מערך מאוד מאוד מסיבי של הכשרה, כי בעצם חלק מהמרצים יודעים ללמד מקוון, שוב, יש כל מיני רמות של הוראה מקוונת, ויש כאלה שזה ממש ממש חדש עבורם, כך שבעצם אנחנו עורכים, יש לוח הנחיה וסדנאות, זה לשעה. כל יום יש באופן אופטימלי 2 סדנאות, יש גם סדנה אחת שהיא לגמרי טכנית של הדרכה על יוניקו, שזה הכלי הסינכרוני שאנחנו משתמשים. יש טופס רישום לסדנאות, לסדנה מקוונת, יש הנחיה אישית שבעצם כל טכנופדגוגית ואני, יש לנו חדר ביוניקו שבו אנחנו מקבלים הנחיה אישית ועבודה מאוד אינטנסיבית, כאשר, שוב, המרצים פונים אלינו ואנחנו מדריכים אותם כיצד, מסתכלים על הקורס שלהם, על המפגש הקרוב קודם כל, ואיך איך, איך לעשות את זה, איך להשתמש, איך, שוב, הקורסים יכולים להיות עם 50-60 משתתפים, עד, וגם כאלה מאוד מצומצמים, קטנים,
אז אנחנו, יש פה תופש שהמרצים יכולים לרשום את עצמם. אתם רואים שכבר אתמול היו הרבה מאוד נרשמים, וזו ההדרכה הבאה שלי שאני צריכה לקיים. אז לכן אני גם צריכה לקצר ולצאת. זהו, זה המערך ש... אני חדשה לזום, תסלחו לי. תכף נחזור. טוב, אני אסגור את השיתוף. אוקיי. אז זה המערך שאנחנו עושים, ואינטנסיבי, אבל נראה לי שהוא מאוד אפקטיבי, כך שבעצם המרצים שפתאום צריכים ללמד בצורה מקוונת, חלקם מאוד יחסים, אפשר להגיד, ובעצם הם מקבלים מעטפת. גם מהיחידה לחדשנות במרכז לאוראה, וגם מהמערכות מידע. אשמח שאלות. אני לא שומעת אף אחד, אז אני לא את... טוב, אני חושב, קודם כל, תודה רבה, נראה באמת שעשיתם שם עבודה מאוד מקיפה. כמו שאמרת, אנחנו מתוך האתר של מיטל, למעשה, אם אני אפתח... ישי, זה קובי גל, אני יכול לשאול משהו? כמובן, קובי, שלום. שלום, זה כיף נורא לראות את כולם. אז אני, זה בעקבות ההרצאות המאוד מאוד טובות ומועילות של מיכאל ושל ענה. יש לנו פה, לדעתי, אתגר שמתוכו יש אפשרות מאוד מאוד גדולה, וזה מתקשר בדיוק למה שמיכאל אמר. האפשרות שהתלמידים רואים סרט מאפשרת לנו לנצל את זמן השיעור כדי להפעיל אותם. ואני חושב שכדאי לנו בשיחה הזאת להתרכז פחות באיזה טכנולוגיה אנחנו משתמשים, אלא יותר איך אנחנו גורמים לתלמידים שיהיו אקטיביים כמה שיותר בתוך השיעור, כי זה מה שהכי קשה לנו המרצים במרכאות הוותיקים שלא רגילים לעשות את זה. יש לנו כאן הזדמנות להתחיל כן לעשות את זה, זה יעזור לכולם, וזה לא צריך שיותר עבודה, אני רוצה להדגיש את זה, שהתפעול הזה לא דורש מהמרצים יותר עבודה, הוא עוזר גם למרצים וגם לתלמידים. אתה לגמרי צודק, אני חושב שאתה... זה בדיוק הנקודה, שאנחנו נוכל להפעיל את התלמידים, והם יצפו בהרצאות, יצפו בחומר, חלק זה יכול להיות חומר כתוב, חומר שאנחנו נותנים להם בצורות אחרות, יש להם את הסיכומים וכן הלאה, ואנחנו נוכל להפעיל אותם, זה הכי חשוב. כן, אני חושב שבהחלט, אחד המסרים החשובים שאנחנו רוצים להעביר פה זה מה שחשוב זה לא הכלי, בסופו של דבר כשאתם מבינים מה אתם רוצים לעשות, אז אפשר למצוא הרבה כלים לעשות את זה. בדיוק, כן. כמו שדיברנו על ההפעלה של הסטודנטים בתוך השיעור, אז אם זה קבוצה קטנה, אפשר פשוט לתת לאנשים לדבר ולהתמקד במצלמות, ואז רואים את הפנים של מי שמדבר, קבוצה יותר גדולה, אפשר להשתמש בצ'אט, אפשר להשתמש בכלי כמו Z-Tings שאנחנו השתמשנו פה, כי הרישיון שלנו לא כולל את הסקרים בתוך זום, אז אני משתמש בכלי חיצוני, אגב, זה כלי שאם יש לך כתובת של מוסד להשכלה גבוהה, אז אתה יכול לקבל חשבון חינם עד 100 משתמשים, ושוב, יש הרבה מאוד כלים כאלה, מה שרציתי להראות זה באמת שאנחנו, בשביל זה מהאתר, אם אני אתחיל, אתם רואים את האתר של מיטל עכשיו, אז תראו ששמנו פה כפתור כחול גדול באמצע שלוקח לדף הזה של כלים ללמידה מקוונת, ושמנו פה כמה שאפשר להכיל בדף אחד, אבל גם יצרנו וויקי, שפה יש הרבה יותר פירוט, ופה אנחנו מזמינים, כי הרבה מהאנשים שפה בסשן הזה, יש להם הרבה מידע לתרום, וחשבנו שוויקי זה כלי שמאפשר יותר שיתוף של מידע, אז אנחנו מזמינים אנשים לתרום גם לזה. אז אני רק אגיד מהניסיון שלי רגע, שהוא לגמרי מה שמיכל אמר, keep it simple, אז אני אומר מינימום כלים, אם אני עובד במודל, אני מרכז את הכל במודל, אני מלמד מבוא להסתברות, אין מצב אצלי עכשיו בקורס שעובר יותר מרבע שעה של השיעור, בלי שאני נותן לתלמידים סקר.
והם מתים על זה, כי אני מביא להם שאלות שהן תמיד טיפה מגניבות, ושהן משעשעות, ושהן צריכים לחשוב עליהן. שאלות אמריקאיות, אני מוציא אותן מהאינטרנט, אני לא עובד קשה, אני משתמש רק בכלים של מודל, זה מינימום אוברד לסטודנטים, וזה מאפשר לי להתרכז בהטמעה של הידע, ולא סתם לדבר. כשסתם מדברים, נכון. כמו שאמרו פה, זה לא מה שמעביר ידע. ואני חושב, נכון. וזה כמובן לא בעיה של ה-online learning, זו בעיה כללית של שלנו באוניברסיטה בארץ. אז נכון. לדעתי זו הזדמנות עכשיו באמת לגשר על האתגר הזה. כן. אני לגמרי מסכים, אני חושב שמה שההוראה המקובלת עושה, זה הופכת את ההוראה הגרועה לעוד הרבה יותר גרועה, ואת ההוראה הטובה ליותר טובה. זאת אומרת, אני חושב שאם היו פה כל מיני שאלות לגבי הקשב, זה נכון שזה קשה לשמוע בן אדם אחד מדבר 45 דקות דרך המחשב, ולכן ניסינו לבנות גם את הסשן הזה בצורה יותר מגוונת. אבל זה גם קשה לשבת בכיתה ולשמוע בן אדם אחד מדבר 45 דקות בלי להפסיק. מה שאתה אומר, קובי, על השימוש במודל, אני לגמרי לגמרי מסכים עם זה, בעצם זו הזדמנות, אני חושב שהרבה מאיתנו לא מכירים את כל האפשרויות שיש בתוך המודל, וזה נכון להשתמש במודל ככלי שתומך גם בהוראה מקוונת סינכרונית, זאת אומרת, גם אם אנחנו עושים סשן כזה בזום או יוניקרו או משהו כזה, אפשר להגיד לסטודנטים, טוב, עכשיו שמתי לכם טקסט במודל ויש שם פורום ותנהלו דיון בפורום ואני אגיב בזמן אמת לדברים שאתם כותבים שם. או עכשיו תצלמו תמונה ותעלו אותה לגלריית תמונות במודל. זאת אומרת, שוב, המודל נותן לנו המון כלים, וזה נכון שעדיף לשמור דברים בתוך מעטפת אחת שהסטודנטים מכירים אותה, ולא להתפזר על כלים שונים. זאת אומרת, אנחנו פה קצת, מה שאמרתי לגבי האתר, זה דבר שהוא לא לסשן הזה, אלא לאחר כך, והכלים שאנחנו משתמשים פה במקביל, זה בגלל שהאילוצים שלנו בסשן הזה, שאנחנו, אין לנו מודל, והזום לא מאפשר לנו להשתמש בסקרים, אז שילבנו כלי נוסף. אני רוצה להוסיף, אני יכול... יש לי שאלה. מי שואל בבקשה להזדהות? בני, שוב. בני מהחוות. אני רוצה לשאול על למידה אפקטיבית. הייתי בקורס בשם אסטרוביולוגיה והחיים ביקום של עמרי ונדל, ושם הוא עשה המון דברים מאוד אינטראקטיביים, אבל בפועל כשהגענו לבחינה היא הייתה קשה בצורה בלתי נסבלת, ו כאשר התלוננו, שמע, עשית את הבחינה יותר מדי קשה, אז הוא אמר, הנה, יש גרף פעמון מאוד טוב, שמראה שהבחינה הייתה הוגנת, ואפילו נתתי לכם פקטור של 10 נקודות. אז בעצם איך הופכים את הלמידה מלמידה שבה אתה משתמש בגימיקים, ללמידה שאתה מעביר ידע בצורה מספיק טובה, כדי שלא תגיד פחות או יותר, אני לימדתי, זה שאתם לא הקשבתם, זה בעיה שלכם. זו שאלה מאוד גדולה, אני חושב שזה לא המקום בדיוק לדון כן. בשאלה הזאת. אני חושב מה שהמצב הזה יוצר הזדמנות, שאנחנו צריכים עכשיו, כל אחד צריך לחשוב מה הוא מלמד, למה הוא מלמד את זה ואיך הוא מלמד את זה. ואם אנחנו, אין לנו עכשיו את המסגרת הכפויה של 90 דקות, שאנחנו צריכים לעמוד ולדבר 90 דקות, אז אנחנו יכולים לדבר אולי ב-20 דקות. בעצם זה שאנחנו לומדים על דברים, מלמדים דברים בצורה מקוונת, זה השיעור הכי טוב בשבילנו. כי למשל, יש דברים שאני לימדתי במשך שעה, ועכשיו עשיתי על זה סרטון ואני מדבר על זה ב-5 דקות, וסטודנטים יכולים להבין את זה בצורה הרבה יותר טובה אחרי 5 דקות, מאשר אחרי שעה שדיברנו. לכן, מבחינתנו, זו הזדמנות לחשוב בצורה בסיסית על הפדגוגיה שלנו, מה אנחנו רוצים ללמד, איך אנחנו רוצים ללמד את זה, ובעיקר למה אנחנו מלמדים דווקא את זה ולא משהו אחר, או למה אנחנו בכלל מלמדים את זה. ולכן אנחנו לא צריכים להתבלבל על ידי הטכנולוגיה. הטכנולוגיה של כל הדברים האלה, של המודל ושל הכלים הפשוטים,
תומכת בדברים האלה, ואם לא, אז יש דברים שאנחנו לא יכולים לעשות, זה לא נורא. מה שיותר חשוב זה לחשוב על ההוראה שלנו ולחשוב על הסטודנט. לחשוב מה הסטודנט, וזה אולי מתאים, עונה לשאלה גם שלך. בוודאי, אנחנו צריכים לחשוב על הסטודנט קודם כל, ולא זה, אז אפשר לעשות סקר, זה אולי הזדמנות, רעיון טוב, לעשות באמצע הקורס, או אפילו לפני זה, כי עכשיו אנחנו עובדים בלוח זמנים צפוף, לעשות סקרים, כל הזמן לשאול את התלמידים. אתם מבינים? אתם חושבים שזה ככה? האם כדאי לנו לשנות? יש גוגל פורמס, אתה מפיץ אותם בין התלמידים, ותוך שעות יש לך תשובה, ואתה יכול לשנות כיוון, ואתה יכול לשפר. אנחנו עושים את זה גם בקורסים רגילים שלנו, ואני חושב שבוודאי, בוודאי, כשאנחנו עכשיו הופכים את כל העולם, כדאי לנו כל הזמן להיות עם יד על הדופק, התלמידים רוצים, איך התלמידים מגיבים לזה. אני חושב ששוב, אני רוצה לחזק קודם כל את הדברים שאמרת, מיכאל. המדיום לא יכול לתת פתרון להוראה גרועה במרכאות, ובני, מה שאתה, הסיפור הזה, אני חושב שאם אתה מגיע למבחן ואתה מופתע כי זה לא מה שצפית, אז זה בעיה בסיסית בצורה, באינטראקציה שלך עם המרצה, זה לא קשור למדיום. אני רוצה, כאילו, באמת אנחנו כבר עברנו את השעה ואנחנו רצים, אני יודע שיש פה המון המון צמא לידיעות, אני גם ראיתי שהמון אנשים שאלו על ספציפית לגבי זום, אז המטרה שלנו היום לא הייתה ללמד על זום או על כלי כזה או אחר, אבל כן, באתר שראיתי יש הפניות למדריכים שכל מיני מוסדות שיתפו לגבי השימוש בזום, לגבי השימוש בכלים אחרים, אני אראה את זה עוד שנייה. אם אני רוצה רגע לסכם קצת מהדברים, מהטיפים היותר ברמה של תורת הלמידה וההוראה, אני חושב שכמה אנשים דיברו על העניין של קידוד כפול, זאת אומרת שאני מראה דברים גם בטקסט, גם בתמונה, בויזואלי, גם באודיו, במלל שלי, לזכור שללומדים יש קצב קצר, אז אי אפשר לדבר רצוף יותר מ-5-6 דקות, צריך לעבור למשימות אינטראקטיביות, פעילות, לשאול את הלומדים, לנהל דיון, לעבור מדובר לדובר וכן הלאה, אבל באמת ליצור איזשהם הפסקות ושינויים, לשמור שאנחנו לא יוצרים יותר מדי עומס קוגניטיבי, ולמשל, אם אני מנסה להפעיל 5 כלים שונים במקביל, זה עומס קוגניטיבי. אם אני משתמש בגרפיקה שיותר מדי מוסיפה את הדעת, זה יוצר עומס קוגניטיבי וכן הלאה. תרגול שליפה, לא כל כך עשינו פה, אבל באמת לתת לאנשים הזדמנות לשלוף מהזיכרון את הדברים שאמרנו, לוודא שהם הבינו, שהם קלטו, אז מדי פעם פשוט לעשות נניח איזשהו סקר ששואל, פשוט על הדברים שאמרנו ולראות אם הדברים נזכרו, וכאמור כמה שיותר לשלב למידה פעילה, שלמידה פעילה יכולה להיות לתת מטלה של עבודה בקבוצות, יכול להיות פשוט לעשות איזשהו סקר או חידון או משחק תוך כדי הלמידה, דברים סליחה, מתוך התיאוריה של Community of Inquiry, מדברים על הנוכחות החברתית של הלומדים, זאת אומרת, באמת לתת איזושהי תחושה של למידה בחברותה, ולהשתמש בכל מיני כלים שיתופיים כדי באמת ליצור אווירה של קבוצת לימוד ולא של אירוע פסיבי. העניין של הנוכחות הקוגניטיבית, זאת אומרת, כלים שמאפשרים באמת ללומדים להפעיל את המוח שלהם ולענות על שאלות ולפתור את תרגילים ולא רק לשבת בצורה פסיבית ולספוג חומר, וחשיבות של הנוכחות של המרצה. בעניין הזה מישהו שאל קודם, אם בעצם כל התוכן הוא נניח בשקפים, אז בשביל מה בכלל צריך לראות את המרצה? ואני חושב שפה באמת יש עניין של לזכור שהמרצה הוא גם בן אדם, וההוראה והלמידה זה אינטראקציה בין בני אדם. אז אנחנו צריכים להיות נוכחים כבני אדם בתוך מרחב הלמידה. אני שוב רוצה לחזור
להראות את, את האתר שלנו, ו... רק שנייה, כן. אז באתר יש קישור לוויקי, ובוויקי יש, נניח, קשה לראות את זה, אבל יש נניח מדריך לשימוש בזום, מדריך לכלים, כלים ללמידה שיתופית ועוד ועוד. אז יש שם הרבה יותר משאבים ממה שאנחנו יכולים כמובן לעבור אליהם בשעה וקצת שיש לנו. אז בואו באמת נפתח עכשיו ל... אפילו היה לי בשביל זה... היה לנו גם... פה לסיכום, ככה, מה הדאגות הכי גדולות שלכם. אז אומר, העניין של לתפעל את הכלים, אז באמת בשביל זה מה שצריך זה לעשות חזרה, זאת אומרת, להכין את הכלים שאתם רוצים להשתמש בהם ולתרגל אותם לפני השיעור. העניין של, של ניתוקים וכל מיני בעיות טכניות כאלה, זה נכון, זה, זה קשה, זה דברים שקשה להתגבר עליהם, אבל לפחות מהצד שלנו להשתדל שיהיה רשת כמה שיותר אמינה. זהו, אני מציע שנפתח עכשיו פעם הזדמנות אחרונה לדיון ולאנשים לשאול שאלות. יש לי שאלה שיכולה לעניין, שמי משה גולדשטיין מהמרכז האקדמי לב בירושלים. אני מלמד קורסים של תכנות, שאני משלב בהרצאה המצגת שנמצאת במודל עם הדגמות של כתיבה וריצה של תוכניות, וגם לפעמים אני גם משתמש בלוח. עם הטכנולוגיות האלה החדשות, זום, או אני נוטה להסכים עם מיכאל ברנדייס, שלא יודע עד כמה ההוראה הזאת ממש הסינכרונית היא כל כך אפקטיבית. אני רוצה לדעת האם אני יכול עם הטכנולוגיות הזאת החדשות של הוראה מקוונת ללמד בצורה הזאת הדינמית שאני עובר ממצגת ומדיבור להדגמה, הדגמה של כתיבה וריצה של קוד, או ללכת ללוח וכו'. זה סוג ההוראה שאני רגיל לה. כן, אני חושב שאפילו יותר מאשר בכיתה. ואני אגיד לך למה. כי אם אתה, נניח עכשיו, מפתח קוד, ואתה על המחשב שלך מריץ איזושהי הדגמה, אתה יכול לשתף את המסך שלך, ואני רואה את זה כמו שאני רואה את המסך שלי, זאת אומרת, מבחינת הסטודנט, האפשרות שלו לראות מה אתה עושה בסביבת התכנות, היא הרבה יותר טובה מאשר אם היית עושה את זה על הלוח. זאת אומרת, אם היית עושה את זה על הלוח, מי שיושב בקצה האחורי של הכיתה לא יכול לראות באמת את מה שאתה כותב בסביבת תכנות. לעומת זאת, אם אתה משתף מסך בסביבת כמו זום, אז כן, יותר מזה, יש סביבות שגם מאפשרות, וגם הזום לצורך, אתה יכול גם לאפשר לתלמידים לשתף מסך, ואז אתה נותן להם משהו לעשות, והם מראים, ואתה יכול להגיב בזמן אמת על העבודה שהם עושים על המחשב שלהם. זאת אומרת, במובן הזה של האפשרות שלך לשלב כלים נוספים, אז אני חושב שדווקא במודל המקוון יש יתרונות. אני יכול להגיד משהו? כן. אלן, אישי, זה בני פייביש, ראש המסלול של פיתוח משחקים במנטור, מה העניינים? היי בני, כיף לשמוע אותך. גם אתכם, באמת, קודם כל תודה רבה, כי זה יופי של יוזמה, ואני בטוח שזה יכול לעזור להרבה אנשים. אין לי שאלה, אלא יותר הצעה, כי נראה לי שיש הרבה גם אי-וודאות והרבה שאלות שעולות, אולי לנסות לרכז אחרי הוובינר או בימים הקרובים איזשהו דף של שאלות נפוצות שעולות, ולהעלות את זה לאתר שלכם, זה בטח יכול לעזור להרבה אנשים. אשמח.
מצוין, אנחנו נעשה את זה. קודם כל באתר שלנו, האתר שלנו כל הזמן מתעדכן, הוא מתעדכן הרבה פעמים גם בעקבות שאלות ובעקבות דברים, חומרים שאנחנו אוספים מהמוסדות השונים, אז כמובן שאתם מוזמנים לעקוב לגבי השאלות על הכלים עצמם. הוספנו מדריכים, אנחנו נמשיך ונוסיף מדריכים גם על זום, גם על יוניקו, מדריכים מאוד ברורים, ויש לנו המון, הרבה מאוד סרטונים שאתם יכולים להשתמש, ואנחנו בהחלט נשתמש בשאלות שלכם כאן כדי להוסיף עוד מידע. אני רוצה רק לחדד את זה שנייה, אני בטוח שיש מדריכים ואפשר למצוא אותם בכל מקום, אבל אני מאמין שיש הרבה אנשים שיש להם שאלות שהן באמת יותר ספציפיות למצבים מהשטח, או דברים שהם יותר כלליים שקורים לפדגוגיה, ואז אם תוכלו לרכז משהו כזה ולהעלות אותו, אני בטוח שזה יכול לעזור להרבה אנשים. זה רעיון מצוין. אני חושב שאנחנו, גם בינינו, אנחנו החזקנו, וזה אגב גם טיפ למי שעושה סשן כזה עם כמה מרצים, אז אנחנו החזקנו ערוץ אחורי בוואטסאפ כדי לנהל את השיחות בינינו, ואחד מהדברים שעלו שם בוואטסאפ זה שעלו פה איזה 10 רעיונות לוובינר הבא, זאת אומרת, מהשאלות שעלו בדיון ולא הצלחנו לענות עליהן, אפשר לבנות תוכנית שלמה של וובינרים, ואני חושב שאם אני מסתכל על כמות המשתתפים שעדיין נמצאים פה כמעט שעה וחצי, בתוך הסשן, אז בהחלט יש ביקוש. וכן, והדברים האלה גם ישותפו באתר, וגם נתייחס אליהם אולי ספציפית במפגשים הבאים. אם מישהו עוד רוצה לשאול שאלות או להעיר הערות לפני סיום? אני רק רוצה להוסיף... שומעים אותי? כן, רק להוסיף מילה על העניין הזה של הוובינרים שמיטל תקדם בימים הקרובים. אנחנו נעשה מפגש, ננסה לארגן מפגש נוסף דומה למה שהיה היום, למרות שהוא מוקלט, כדי שבאמת אלה שלא הצליחו להיכנס, ואולי מרצים נוספים, יוכלו ליהנות מהנושאים שאלינו פה, או שיתעניין בנושאים שאלינו פה, וכמו שישי אמר, גם נושאים נוספים, כן. כן, מנשי. צהריים טובים. רציתי לומר, אנחנו, אישי ואני כבר מכירים כמה זמן, אני חושב שנפלה בחלקנו איזו הזדמנות לממש איזה חלום שיש לכולנו, שהשיעורים באקדמיה יהיו הרבה הרבה יותר פעילים. אנחנו לא תכננו את זה, אנחנו באמת אין לנו מניות בקורונה, אבל באמת כאילו בדרך אחרת כנראה שזה לא היה קורה, ובדרך הזאת זה חייב לקרות. זאת אומרת, כנראה שמי שהשיעור שלו לא יהיה פעיל, הסטודנטים פשוט יפסיקו להגיע להרצאות, נקודה, הוא יישאר עם אפס סטודנטים. אני חייב לומר, אני אתמול עברתי הרצאה כזאת, היא הייתה קשה, קשה, קשה. אני כל כך לא מתרוגל בדבר הזה, למרות שאני מדבר על זה שנים, זה משהו שצריך ללמוד אותו, זה משהו שיכריח את כולנו ללמוד אותו, ואני בטוח שאנחנו נחזור אחרי זה להרצאות שלנו בכיתות הרבה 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 יותר טובים. אז תודה, תודה לכם איטל, אנחנו מקווים שזה, הוובינרים בהמשך יהיו גם הרבה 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 יותר פרקטיים, קחו אותנו לשם, אנחנו מוכנים. לגמרי, אנחנו נשתדל מאוד. אני רוצה רק להוסיף עוד איזה מילה אחת באמת על ההערות שנאמרו פה בסוף, ואני חושב שגם לאורך כל המפגש הזה עלו. הדרמה שאנחנו כרגע חווים, והדרמה שאנחנו כמיטל בשבוע האחרון, מתעסקת באמת להשיג את הרישיונות ואת הזום ואת היוניקו ואת המערכות הטכנולוגיות. אבל מהר מאוד זה יעבור אלינו, ומהר מאוד זה יגיע לשלב הבא שאנחנו צריכים ליישם אותו. לפרקטיקות הלימודיות ולצורות למידה השונות והמגוונות והדרך הנכונה להעביר שיעור מפורמט אחד לפורמט אחר, ובאמת להפוך את הנושא הטכנולוגיות הלמידה או כל נושא המקוון למשהו שהוא באמת משמעותי והוא באמת מיישם ומשתמש בכל הפרקטיקות שאנחנו מכירים.
אז זה אתגר שאני חושב שאחרי שאנחנו עוברים את הדרמה הראשונה, אנחנו מהר מאוד ניכנס אליו, איך מיישמים את זה בשטח. רובכם כאן אמרו את זה בצורה מאוד ברורה, ואנחנו ננסה גם לתמוך מבחוץ, אבל זה גם כמובן תלוי בכל הקהילה הזאת שגם תעבוד ביחד וגם תשתף. כי רק להשתמש בטכנולוגיה, כמו שנאמר פה, זה לא עושה הרבה. צריך להשתמש בה נכון, וצריך להשתמש בה בהתאם לצרכים, גם הסינכרוני וגם האסינכרוני וגם כל מה שמסביב. אז זה הדברים שאנחנו ניקח לשלבים הבאים, ואני חושב שגם זה נאמר פה בצורה מאוד ברורה, שזה הכיוון שאתם חושבים שנכון לקדם. אפשר לשאול? כן. תראה, אני משתמש הרבה בלוח, אני למכון לב. בבקשה, תזדהה, כי אנחנו לא מכירים אותך. שמי ויצמן נגר, מכון לב. אני מלמד כלכלה, ואני משתמש די הרבה בלוח, גם לנוסחאות וגם לגרפיקה, והרושם שלי הוא ש... אגב, זה גם מוסיף הרבה לקשב, ונראה לי שפה אין לי פתרון. זו השאלה. אז עלו שני פתרונות. אני שמעתי אותם, אבל אני עוד לא יודע, אולי אפשר להדגים. פתרון אחד זה, אתה יכול לקנות, אתה יודע, אפילו וויבקאם פשוט, ולחבר אותו על חצובה שהוא יכוון אל השולחן, ואז אתה שם נייר על השולחן וכותב עליו, והמצלמה משדרת את מה שאתה כותב על השולחן. זה נשמע די פרימיטיבי, אבל זה עובד. ככה, אם תסתכל על סרטונים של כאן אקדמי, ככה זה התחיל. זאת אומרת, באמת, אתה יודע, בן אדם בנה חצובה שמכובדת על השולחן, כתב על השולחן ושידר את הצילום של הנייר שהוא כותב עליו עם הקול שלו מדבר. ככה. אז זה דבר, פתרון פשוט, אתה יודע, קצת חוט ברזל וגומיות ואתה מסדר את זה. פתרון יותר מתוחכם זה באמת להשתמש בטאבלט שמחובר למחשב, ואז אתה יכול לכתוב על הטאבלט עם העץ של הטאבלט, אז זה דורש גם חומרה יהודית, גם מיומנות טכנית מסוימת, וזה, תשמע, דבר עם מנשה, תראה מה הוא, אם הוא יכול לרכוש לך את הציוד שהוא צריך, כן? אני חושב שכל דבר שאתה רוצה לעשות, תניח שאפשר לעשות אותו, כן? ועכשיו תמצא את הדרך איך. ותחפש ביוטיוב סרטונים של אנשים שעשו את זה לפניך, כי בטוח יש גם כאלה, כן? אז, ואחרי זה תתחיל לחשוב, אוקיי, מה אני יכול לעשות במדיום המקוון שאני לא יכול לעשות עם לוח ומרקר. למשל, להריץ סימולציות. נניח בכלכלה, יכול להיות שאתה יכול להריץ כל מיני סימולציות שיותר קשה לעשות אותן על הלוח בכיתה. אבל באמת, תתחיל מלהבין מה החוויה שאתה רוצה להעביר לתלמידים ואיך להגיע אליה. שאלו, טוב, יש כל מיני שאלות בצ'אט לגבי החומרים שראינו, אנחנו כאמור נשתף את המצגות ואת הווידאו באירוע, באתר, וננסה לשתף הכל דרך האתר. אני חושב שבאמת, ככה, הגיע הזמן לסכם את המפגש. אני רוצה להודות לכל הדוברים שבהתראה קצרה מאוד התנדבו לשתף מהידע שלהם במפגש הזה, ולהודות לכל מי שהשתתף ושאל שאלות ועיר הערות, ואמור, אנחנו עכשיו נעשה איזשהו תחקיר בינינו ונתכנן את המפגשים הבאים. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.